שלום וברכה, שמי יחזקאל ברומברג, ראש כולל לתפארת ציון בירושלים. חייב לציין לשבח את העבודה המקצועית של הרב מוישה חן בהדרכה, בסיוע. בזכותו הקמפיין הצליח, בזכותו זה התחיל, שזה היה נשמע לנו משהו רחוק והזוי בכלל לצאת עם דבר כזה מבחינת המוסד שלנו, ורק עם ההדרכה המעשית של מוישה חן והידע שלו וההתמדה שלו הקמפיין הצליח מעל ומעבר. תודה רבה, וכמובן שהקמפיין הבא יהיה דרכו הלאה. הוא סוד ההצלחה בקמפיין, הסוד של ההתחלה והסוד של ההצלחה. לא, יחסית ממש לא למה שציפינו, יחסי הצעות נמוכות מאוד מאוד לעומת ההכנסות. אני ממליץ מאוד עליו, כל מוסד, גם מוסד שכבר עשה קמפיינים, שינסה קמפיין דרכו ויראה את השינויים הדרסטיים גם בהכנסות וגם בהוצאות.